אוקיי, מסכת שבת, דף צדיק, אנחנו מתחילים מהמסכת דשמיא, בדף צדיק עמוד א', 1, 2, 3, 3 שורות מלמעלה, הציטוט של המשנה, קליפי אגוזים וקליפי רימונים סטי סופיה כדי לטבוע מבגד קטן. השורה בנימד לנו ישבת אברהם בן סימבול, אברניסים לאסתר, מיכאל בן שרה ואברהם, שלמה בן רבקה, מרדכי חיים בן בהיה, רוח השם תניחם בגן עדן. ורפואה שלמה, בריאות איתנה. לאבי מורי, אמי מורתי שלמה בן אסתר מלכה בת לאה, לחמי וחמותי משה יסים מרחל רחל בצעדה, ליעקב בן רחל, רפואה שלמה לרחל בת לאה, סמדר בת רחל, אהרון חנן בן לאה, חיים אדמון בן רחל, החמי בן אסתר, יצחק בן שולמית, יתום בן אסתר, רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. זיווג ארגון נתחיל, ביעקב בן רחל גם זיווג ארגון בעזרת השם בקרוב. דוד אוריאל בן שרה, חגה במלכה, עקיבא דו בן רבקה, דניאל בן ממה, יעקב בן צעיניש, משה בן מיכל, אלחנן יוסף בן מרב רבקה, שמעון בן מרב רבקה, יהודה בן מיכה חנה דבורה, אלעזר בן דליה שרה, אליהו בן דליה שרה, דבורה בת דליה שרה, מיכאל בן דליה שרה, זיווג ארגון במהרה בימינו, אמן. אוקיי, אנחנו ראינו במשנה קליפי אגוזים וקליפי רימונים, סטי סופיה כדי לצבוע בגד קטן, זה דברים שעושים אותם כדי לייצר מהם צבע. אז כדי לצבוע בגד קטן שנמצא על פי סבכה. שואלת הגמרא ורמינה, וזה בעצם אותו שאלה שאלנו בדף הנתת עמוד א', ורמינה, מוציא סימנים שרויים כדי לצבוע בהם דוגמה לעירה? אומרת הגמרא, הרי אנחנו ראינו שאם כבר בן אדם מוציא סימנים שרויים מוכנים, אז הצבע הזה כדי לצבוע בהם דוגמה לעירה. דוגמה זה הכוונה מידה קטנה שהסוחר משתמש בזה כדי להראות לך דוגמה של צבע, ולעירה זה הכוונה הגודל של כדי לסתום את החור שזורק את החוט של הערב. בעצם זה מין כזה דבר שתופס את החוטים של הערב, אז אם כן זה כמות הרבה יותר קטנה מאשר כשלצבוע בהם בגד קטן על פי סבכה, אומרת הגמרא, אמר רב נחמן אמר רבא בר אבוה, לפי שאין אדם טורח לשרות סממנים לצבע ולצבוע בהם דוגמה לעירה. הכוונה היא כזאת, אם יש לך כבר צבע מוכן, כדי לצבוע בהם דוגמה לעירה. אבל אם אין צבע מוכן, בן אדם לא ייצר צבע בשביל דוגמה לעירה, מינימום כדי לעשות בגד קטן על פי סבכה. אומרת הגמרא, מי רגליים, תנא מי רגליים, עד בין 40 יום. אז כאן הגרסה זה לא עד בין 40 יום, אלא לא, בעצם התוספות אומר אין חינמי, עד בין 40 יום הכוונה היא כזאת, בין רגליים עד בין 40 יום זה ראוי לכביסה, זה חזק, זה מוריד כתמים, אבל אחרי 40 יום זה כבר מאבד את האפקט שלו. ממשיכה על הגמרא ואומרת, תניא נתר, עכשיו המשנה אומרת נתר עוברית, תניא נתר אלכסנדרית ולא נתר אנפנתרין. הכוונה ממקום של אלכסנדריה ולא מאנפנתרין, בורית, בורית זה סוג של סבון, אמר רבי יהודה זה חול. שואלת הגמרא והתניא הבורית והחול, ראינו שהבורית והחול גם כן, אלא מהי בורית? קבריתא, קבריתא זה בעצם זה גופרית. שואלת הגמרא מיתי וכשהגמרא הוסיף עליהם חלבצין ולעינין והבורית והאהל. הכוונה היא כזאת, שם מדובר שם לגבי שמיטה. ולגבי שמיטה הוסיפו עליהם, הכוונה לעניין קדושת שביעית, החלבצין רש"י אומר זה לטרון, הלעלין זה לענה והקברית זה הכוונה הגופרית. והאהל, אז אתה רואה לי מכאן שזה הוסיפו על דברים שיש בהם איסור שביעית. ממשיכה כבר ואומרת, ויסא גדעת קבריתא מאיתא בשביעית, אם אתה רוצה להגיד לי שקבריתא זה הכוונה גופרית, וכי לשייך בשביעית, והתניא זה הכלל. כל שיש לו עיקר, הכוונה שיש לו שורשים, הכוונה שמשתרש באדמה, יש לו שביעית, ושאין לו עיקר, אין לו שביעית, והרי אתה יודע שגופרית אין לו שורשים, זה דבר שחופרים אותו באדמה, או שזה יוצא מים המלח שם. אלא אומרת הגמרא בורית, העלה זה הכוונה סוג של בסמים. שואלת הגמרא והתניא בורית והעלה, הכוונה ראינו שבורית והעלה משמע מכאן שבורית זה לא העלה, אומרת הגמרא תרי גבני העלה, יש שתי סוגי אהל. הכוונה יש את העלה ויש את הבורית שזה עוד סוג של בוסם. אנחנו אמרנו קימוליה, קימוליה והשלגה, נכון? זה מה שאנחנו אמרנו, קימוליה והשלג, נכון? אומרת הגמרא, אמר רב יהודה שלוף דוץ. מה זה קימוליה שלוף דוץ? אומר רש"י לא התפרש, אבל כך שמו, אמרה שלא יודע, וכי אנחנו יכולים כן לדעת. אומרת הגמרא שלג, אומרת הגמרא בשמואל, שאלתינו לכל איכות ימה, שאלתי את כל אלה שירדי הים. ואמרו לי, שוננה שמה, אמרו לי, זה הדבר הזה, זה נקרא שוננה. הוא משתכח בנוקווה דמרגנית, אז זה נמצא בתוך נקף של המרגליות. הוא מפקלה ברמצה דפרזלה, זה מין כמי חומר כזה שמוציאים את זה על ידי כזה שפיץ של ברזל, וזה כנראה חומר סבון מאוד מאוד טוב. גמרנו את המשנה הקודמת, ממשיכים על המשנה החדשה לגבי שיעורים של דברים שהטלטול שלהם, דברים חשובים להתחייב בטלטול. פלפלת כלשהו, פלפלת זה מין של פלפל, אומר רש"י, זה לא פלפל שלנו,
והגמרא מפרשת מה כלשהו למה יחזי. ואומר פלפל, ועיתרן כלשהו. עיתרן זה, עיתרנה זה פסולתא דזיפתא, כמו שאנחנו אמרנו בפרק ב'. אומרת הגמרא, מיני בשמים, מיני מתכות כלשהן. לגבי מיני בשמים, מיני מתכות, אז כלשהן. מיני בשמים זה לריח טוב, מיני מתכות כלשהו. אז רש"י מביא כאן בעצם את דברי הגמרא, זה ראוי לדורבן קטן. דורבן זה דבר שמכוונים בזה את הפרות, אז דופקים איזה חתיכת ברזל בתוך העץ, ואתה מכוון אותו על ידי השפיץ של הברזל. אומרת הגמרא, מאבני המזבח, מאפר המזבח, מאבני המזבח, הכוונה אם יש לך מאבנים של המזבח, מאפר המזבח, מאפר של המזבח, מקק ספרים, הכוונה ספרים שהרכיבו. ומקק מתפתחותיהם, הכוונה מתפחות של ספרי תורה שהרכיבו, כלשהו. למה? שמצניעים אותם לגוזלן, הרי הם, יש להם חשיבות, למה כל דבר קודש, תאום גניזה, ומכיוון שכלשהו אתה מכניס אותם לגוזלן, מה שבמקרה שיש לזה חשיבות. רבי יהודה אומר, אף המוציא משמשי עבודה זרה כלשהו, שנאמר, ולא ידבק בידך מאומה מן החרם, אני בדי רבי יהודה, אז הוא אומר לנו, גם מי שמוציא משמשי עבודה זרה, אז גם כן כלשהו, כי נאמר, מאומה, מה זה מאומה? הכוונה, כל דבר קטן, יחשיבנו את זה. ואם כן, מה שאנחנו אמרנו, כל שאינו קשר להציע והם מצניעים כמותו, למה התכוונו? אנחנו אמרנו למעוטי השי, הצי השירה, בדף העיני עמוד ב', אז אם כן, שואל רשי, אז אם כן, איך רשי אומר, איך רבי יהודה אומר, ולא ידבק בידך מאומין החרם? אומר, זה לא, זה הולך על משמשי עבודה זרה, אומר, מה, זה לא כרבי יהודה, זה לא הולך כמו רבי יהודה, כי שם אנחנו אמרנו למעוטי הצי השירה, שהצי השירה לא שווים שום דבר. אני בדי רבי יהודה, מכיוון שהתורה החשיבה אותם, אמרה מאומה אפילו שלא היה לך, אז זה כן נחשב וחייב על הוצאתם. אומרת הגמרא, פלפלת כלשהו למי חזיה, למה זה שייך הפלפלת הזאת, מה זה עוזר? אומרת הגמרא, חזיה לריח הפה. בן אדם שיש לו ריח רע בפה, אז אצלנו מצחצחים שיניים, אבל אז בזמנם היו עושים איזה פלפלת מיוחדת, זה ריח, היית מוציא ריח חריף, כנראה שאז הריח של האנשים היו כמו ריח של תימנים, עם סחוג, עם חיל בלחוך. אומרת הגמרא, יתרן כלשהו, למה יחזי? אומרת הגמרא, לציל חטא. מסביר על זה רע, שציל חטא זה כאב חצי הראש, שהם מורחים את זה כנראה על הראש, או מריחים את זה, וככה זה מעביר את הכאב. שאומרת הגמרא, מיני בשמים כלשהם, תנו רבנן, מוציא ריח רע כלשהו. מה זה ריח רע? הכוונה, יש דבר שלוקחים את זה ושמים את זה, שיעשה עשן ליד חולים ותינוקות, כדי להבריח מעליו את המזיקים. אז המוציא ריח רע כלשהו. שמן טוב, כלשהו. אם יש שמן טוב, כלשהו. למה זה טוב כדי להריח בו? ארגמן, כלשהו. ובתולת הוורד אחד. ארגמן זה צבע שצובעים בזה ארגמן, והטעם לא יתפרש, כך אומר רשי, אבל רשי אומר לי נראה שגם הוא ראה להריח. ובתולת הוורד, הכוונה על של ורד, הכוונה בחור אחד, זה גם כן מספיק אפילו אחד כדי לחייב אותה, כי יש בזה, יש בזה צורך. הערה בצד, יש כאן הערה בצד, בעוד חטא פירוש שושן סתום, ורבנו היי גאון היה שונה פתילת הוורד, שעושים מצבר גפן, צבוע כמין ורד וקוראים אותו ורד. זה מסוג של דבר שמצבר גפן עושים איזה כזה מין דבר יפה. אומרת הגמרא, מיני מתכות כלשהן, למה יחזו, למה הם ראויים? תנא רבי שמעון בן אלעזר, אומר שכאן ראוי לעשות ממנה דורבן קטן. דורבן זה כמו שאנחנו אמרנו, שפיץ של ברזל, ששמים את זה על העץ, שאתה מכוון בזה את הבהמה, וכשהוא מזיז הצידה, אז אתה דוקר אותו קצת והוא מתיישר. אומרת הגמרא, תנא רבנן, האומר הרי על הברזל, בן אדם שאומר הרי על הברזל לבדק הבית, הוא רוצה לתרום ברזל. מה המינימום של ברזל שהוא אמר, שהוא לא אמר שום שום שיעור? אומרת הגמרא, אחרים אומרים לא יפחות מאמה על אמה. הכוונה, מינימום, איזה פלטה של אמה על אמה של ברזל. שואלת הגמרא, למה יחזי, למה זה ראוי? אמר רב יוסף, לקליה עורב. קליה עורב זה הכוונה, זה דבר ששמנו אותו בראש בבית המקדש על הגדרות, כדי שהעורבים לא יעמדו על זה, או ציפורים לא יעמדו על זה, שפיצים כאלה, שמים את זה אמה, זאת אומרת, זה גודל, ואז שפיצים כאלה, כדי שהעורב לא יעלה על זה. ולכן, כדי תוספות אומר, ברוך בערך כל פירש שבמקדש שם נרוב קדושתו שהייתה בו לא היה צורך קליה עורב, אבל הוא מביא את הגמרא מועד קטן שאפילו במקדש ראשון היה קל לעורב. למה? נכון שלא היה צריך את זה במחמת הקדושה שלו, אבל בכל אופן אנחנו לא מסתמכים על הנס, מניחים את זה ממילא. והיא כדי אמרה אחרים אומרים לא יפחות מקליה עורב. וכמה? אמר רבי יוסף, מה למה? יש כאלה אומרים שבדיוק ההפך, זאת אומרת, באותו עיקרון, אבל הוא אומר לא יפחות מקליה עורב, וכמה זה נקרא זה המה למה? נחושת, לא יפחות ממעה כסף. נחושת זה הכוונה, עושים איזה פרוטה, אבל, אז תגיד, מה, לא יפחות מפרוטה? הוא אומר לא. אלא ממעה כסף, הכוונה היא שהמינימום שבן אדם תורם נחושת, זה לא פרוטה, אלא נחושת מספיק כדי שיהיה שווי של מעה כסף. וזה מה שרשי אומר, נחושת שווה מעה כסף, אבל לא הגודל, לא פרוטה של נחושת, זה לא מעה כסף. תניא רב אליעזר אומר לו, יפחות מצינור הקטנה של נחושת.
צינור הקטנה של נחושת, זה סוג מזלג קטן של נחושת, שבזה היו טובים בזה זהב, אומרת הגמרא בסדר, למה יחזה, למה זה ראוי, בית המקדש? אמר רבי שמחטטים בה את הפתילות ומקנחים את הנרות. הכוונה היא כזאת, לוקחים את המזלגים האלה, מוציאים את הפתילות החוצה ומקנחים בזה את הנרות, ככה זה גורם לנקות את הכוסות של השמן זית, של המנורה. ממשיכה אלה הגמרא ואומרת, ראינו במשנה מקק ספרים ומקק מטפחות, אמר רבי, מקק דספרי, הכוונה מקק זה הכוונה ריקבון של ספרים, וכאן מדובר לגבי ספרי קודש, ותחך דשיראי, הכוונה היא כזאת, היא תחך של שיראי, הכוונה זה הבגדים של ספר תורה, אומר רש"י, כל אלו תולעים הם שבכל מין ומין וחלוקים בשמותיהם, תחך אי לפה וה. אז זאת אומרת ככה, מקק דספרי, הכוונה התולעים שאוכלים את הספרים זה מקק, תחך דשיראי, מה שאוכלים בגדים זה נקרא תחך, אנחנו קוראים לזה עש, ואילה דאינווה, הכוונה היא ענבים, התולעים שהם קוראים להם אילה, ופה דתעני, הכוונה בתענים זה נקרא פה. הופעה. והה דרימוני, רימונים התולעים שלהם נקראים הה. כולו סכנת, כל האלה מסוכנים, ולכן ראוי שבן אדם ילך ויבדוק את כל הדברים האלה מתולעים, לא בשביל האיסור של הדבר, כמו בשביל הסכנה שבדבר. הגמרא מספרת סיפור ההוא תלמיד הדבי יתף כמד רבי יוחנן, יושב אותו תלמיד לפני רבי יוחנן, הווה כאכיל תאנה, אכל תאנים, אמר לי, רבי, קוצים יש בתאנים. הוריש איזה קוץ בגרון שלו, אמר לי, קטלה פה לדין. פה זה התולעת של התאנים, אמר, הרג אותו, הרגו פלדן לבן אדם הזה. זאת אומרת, הוא כבר היה בטוח שהבן אדם ימות. זה גזר דין מוות, מי שאוכל תאנים בלי לבדוק את התולעים. משנה הבאה מוציא קופת הרוכלים. קופת הרוכלים זה הכוונה קופה שיש בזה, של המוכרים, שיש בזה הרבה מיני בסמים. אז המוציא קופת הרוכלים, אף על פי שיש בה מינים הרבה, אינו חייב אלא חטאת אחד. למה? מכיוון שהכל זה הוצאה אחת. זרעוני גינה פחות מכגרוגרת. זרעוני גינה זה פחות מכגוגרת. עלי בדשתת הרבם פחות מכגוגרת, הכוונה קצת פחות מכגוגרת. עלי בדשתת התוספות יום טוב, השיעור שפחות מכגוגרת, זה הכוונה כזית. רבי דוד במטרה אומר חמישה. רבי דוד במטרה אומר חמישה. מסביר הזה רשי, שאף על פי שכל האוכלים שיעורן כגוגרת, אלה, כיוון שזה לזריעה, אז פחות מכגוגרת גם כן הוא מתחייב. ורבי דוד במטרה אומר חמישה. ממשיכה על הגמרא ואומרת, הפכנו דף לדף צדיק עמוד ב', זרע קישואים שיניים. זאת אומרת, זרע קישואים שניים כבר חשובים מאוד, שבן אדם מוציא את זה לעזריה. זרע דלויים שניים, זרע פול המצרי שניים. ועכשיו הגמרא אומרת, המוציא חגב, וככה גרסה של הבח, המוציא חגב חי טהור כלשהו. אם בן אדם מוציא חגב חי טהור כלשהו, למה חגי חי טהור כלשהו, שמצלים אותו לקטן לצחק בו, כמו שרבי יהודה יסביר לנו את זה בספר של המשנה. מת כגרוגרת. אם זה מת, זה כמו גרגרת. למה? מכיוון שזה, אם הוא חגב מת, אז הוא בעצם הוא ראוי לאכילה. ראוי לאכילה, הכל אוכלים כגרוגרת. ציפורת כרמים, והגמרא תסביר, ואנחנו כמה נסביר מה זה. בן חיה, בן מתה כלשהו, שמצניעים אותה לרפואה. אם היא חיה או מתה, אז ודאי אנחנו מצניעים אותה לרפואה. ותנא קמא, מאותו טעם הוא גם מחייב חגב טהור, אבל נראה שהמחלוקת בין תנא קמא לבין רבי יהודה לגבי חגג טמא. והגמרא מסבירה, אומרת המשנה, רבי יהודה אומר, אף הוא מוציא חגב חי טמא כלשהו שמצלים אותו לקטן לשחק בו. עלי בדי רבנן, עלי בדי רבי יהודה, רבי יהודה אומר, לא רק חגב חי טהור, אז אנחנו אומרים שהוא חייב, אלא אפילו חגב חי טמא כלשהו, למה? מצלים אותו לקטן לשחק בו. אבל רבנן אומרים, לא, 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 לקטן אתה לא נותן לשחק בו. למה? כי הקטן עלול לאכול אותו, ואתה לא רוצה לאכול חגב חי תמה. שואלת הגמרא, מה אתה אמרת לי שמוציא, אם הוא מוציא לזריעה, אז הוא פחות מכגרוגרת, או עלי בדרבינו במדרך חמישה. שואלת הגמרא, ורמינו, והרי אנחנו ראינו זבל וחול הדק כדי לזבל כלח של כרוב, דברי רבי עקיבא. הרי זבל וחול הדק כדי שזה ראוי לזבל בזה צמחים. אז עלי בדשיטת רבי עקיבא כדי לזבל כלח של כרוב. וחמים אומרים כדי לזבל קרישה זה יותר קטן. אם כן אתה רואה לי מכאן שאפילו כלח של כרוב או קרישה, אפילו אחד, זה כבר חשוב. למה אתה אמר לי חמישה זירונים או פחות מכגוגרת? אומרת מה אמר הפאפה, היית זריע, היית לא זריע. לפי שאין אדם תורח להוציא נימה אחד לזריע. הכוונה היא כזאת. ודאי שאם דבר כבר זרוע, אפילו כלח אחד כבר ראוי. מה שאין כן, אם הוא עדיין לא זרוע, אז כדי לזרוע, בן אדם לא מוציא אחד כדי לזרוע, אלא מינימום חמישה או פחות מגוגרת, או לגבי זרע קישואים, שתיים. אומרת הגמרא, זרע קישואים, תנו רבנן, המוציא גרעינים
אז עכשיו ככה, אם בן אדם מוציא גרעינים, הכוונה גרעיני תמרה, מסביר הזה רשי. אם לנטיעה, שתיים, אם הוא רוצה לנטוע אותם שתיים, אם לאכילה, כי הם לא פי חזיר, לא, וכמה הם לא פי חזיר, מה אחד? אז לנטוע מינימום שתיים, לא פי חזיר זה אחד. מה, מעניין, מה, פשע חזיר כל כך קטן? שמה, רק גרעין אחד של תמרה? לא יודע. אם להסיק, כדי לבשל ביצה קלה. זאת אומרת, אתה יודע שמשתמשים בזה גם כן כדי לבשל, כנראה משתמשים בזה לעשות אש, להבערה, אבל כמו שרשי אומר, זה מדובר כאן לגבי גוגרת מביצה שהיא קלה לבשל, וזה של תרנגולת. אם לחשבון, שתיים. אם הוא רוצה כדי לחשב חשבונות, שתיים. אבל אחרים אומרים חמש, למה? כי בן אדם בדרך כלל עד ארבע, אז הוא כבר קולט. מחמש ועלה קצת לא קולט. אני לא הבנתי, עד עשר בדרך כלל בן אדם מחשבן באצבעות שלו. אומרת הגמרא, תנא רבנן מוציא שני נימים מזנב הסוס. בן אדם שמוציא שתי שערות מזנב של הסוס, ומזנב הפרה חייב, שמצניעים אותם לנשבין. אותם מוצאים את זה כדי לצוד עופות. נשבים זה כוונה, הרשתות האלה שעושים את זה כדי לצוד עופות. מקשה של חזיר, זה הכוונה, זה השערות של החזיר. אחת. למה אחת? מכיוון שמשתמשים בזה, משתמשים בזה, אומר רשי לאושחפה, הכוונה לרצענים, משתמשים בזה בתור מחתים כאלה, כי זה מאוד חד וחזק. צורי דקל שתיים, תורי דקל אחד. הכוונה, אם צורי דקל, הכוונה יצרים כלומי של דקל, אז שתיים, לעשות שתי בתנירים, שאתה עושה בזה את הסלסלות האלה של דקל. אבל תורי דקל, הכוונה, הדברים הדקים שמצורי דקל, זה מגיע מהסיף של הדקל, אז בזה אפילו אחד. אומר רשי, ולא ידעתי למי חזי. אבל בצד אנחנו נראה, יש הערה של הארוך, אז הוא אמר, כתב דחזי לתפור פידלעת. ראית פעם מישהו שתופר פידלעת? לא. ראית מישהו שתופר? גם לא. אז בסדר. ראינו, גם רשי לא ידע את הדבר הזה. אוקיי, ציפורת קרמים, מי חייב, אל מתה כלשהו. שואלת הגמרא, מהי ציפורת קרמים? מה זה נקרא ציפורת קרמים? אמר רב פליה ביארי. פליה ביארי, אומר רשי, זה סוג של ציפור, כך שמו. אומרת הגמרא, אמר רבי יום, משתקח בדיקלה דחד נברה. הכוונה היא, זה נמצא בדקל שיש בזה, בדחד נברה, הכוונה, בדקל בחור שלא ניקח עדיין, הכוונה, דקל שעדיין לא ניקח עליו את הסיבים שנמצאים סביב הדקל, אז רק סיב אחד גדל סביבותיו, ועבדי לחוכמה. הכוונה, עושים את זה כדי לפתוח את הלב שבן אדם יקלוט את דברי הגמרא. אמרת הגמרא, אכילה ללפלגה דימינה, הוא אוכל את החצי הימני שלו, ופלגה דשמאלה רבי לה בגופתה, והחצי השמאלי שהוא לא אוכל את זה, הוא שם את זה בתוך קנה, דנחשה שנחושת, וחתים לה בשיטן גושפנקי, ותמיד רשי אומר, זה לאו דווקא 60 גושפנקי, אלא הרבה כיסויים, זפת, שעבה, אדמה, וכן על זה הדרך. כל אלה חותמות. וטלי לה בעברת דשמאלה, ואז הוא שם את זה בזרוע השמאלי, ושימן לך לב חכם לימינו, ולב כסיל לשמאלו. אותו בן אדם צריך לפקח את הצד שמאל שלו, אז הוא שם את זה על צד שמאל, כזה שיעבור לצד ימין. אומרת הגמרא, וחכים כמה דבי, הכוונה, יחכים כמה שרוצה, יישב ולמד כמה שרוצה. אומרת הגמרא, וגמר כמה דבי, וילמד כמה שרוצה, דיינו, גמר זה הכוונה, זה בקיאס יותר. ואכילה לאידך פלקה, ואז הוא יאכל את החצי השני, דאי לו מעקר תלמוד, שאם לא עושה את זה, אחרי שהוא יחכים, הוא יזרוק את זה, אז התלמוד, החוכמה שלמד, תעקר ממנו. תראה מה זה. האוכל, החוכמה תלויה באוכל. אומרת הגמרא, רב יהודה אומר, אף הוא מוציא, אז אף הוא מוציא חגב חי תמה כלשהו שמציעים אותו לקטן לשחק בו. אומרת הגמרא, ותנא קמא סבר, לא. אבל תנא קמא סבר שחגב חי תמה לא חייב. אומרת הגמרא, למה? מה היא טעמה? דילמה אכילה, כי לא נותנים את זה לקטן, ששמה הקטן יאכל את זה. שואלת הגמרא, יחי, טהור נמי. אומרת הגמרא, אם כן, אז גם טהור תיתן את זה לילד קטן. למה? כי הוא עלול לאכול את הטהור, והגמרא מסבירה. דרב כהנא וקיים כמה דרב, ואף כמעבר שושי ואפומה. הרב כהנא היה עומד לפני רב, והוא העביר שושי והכוון הסוג של חגב טהור, העביר את זה ליד הפה שלו. אמר לשקלה, תוציא את זה משם, דלא לימרו מחלקה אכילה, וכאבית משום אל תשקצו את נפשותיכם, שלא תגידו שאתה אוכל את זה, יגידו אנשים שאתה אוכל את זה, ואתה עובר על בל תשקצו את נפשותיכם. אומרת הגמרא, אז אם כן יש לנו בעיה כאן, למה אתה אומר לי לגבי חגב חי, טהור, שם יאכל את זה קטן, זה בל תשקצו. אומרת הגמרא, אלא דילמה מית ואכילה, אלא יש חשש, אולי יש חשש שמא ימות ויאכל את זה, ורבי יהודה, אם מית קטן, מספץ אבדלה. אומר רבי יהודה, אין חשש שמא יאכל את החגב, לא את הטמא ולא את הטהור. למה?
כי חגב של הוא צעצוע לתינוק, ברגע שהילד הקטן הוא ימות לו, אז באותו רגע הוא יעשה עליו ספיידים שלמים. ברוך אדוני לעולם. אדרן הלך אמר רבי עקיבא, אדרן הלך אמר רבי עקיבא, אדרן הלך אמר רבי עקיבא. ונקרא רק את המשנה הבאה של תחילת פרק עשירי, המצניע לזרע ולדוגמה ולרפואה והוציאה בשבת חייו, בכל שהוא וכל אדם אין חייו אלא כשיעורו, חזר והכניסו, אין חייו אלא כשיעורו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. עכשיו בואו נראה את ההלכה. אנחנו עכשיו נמצאים במלאכת מלבן. מלאכת מלבן, אנחנו אמרנו שלגבי בן אדם שמנער תלתו בשבת חייו חטאת, והבאנו שתי דעות בדבר הזה, האם מנער מנטל או מנער מן האבק, אומר האמור ראוי להחמיר בשתי הדברים האלה. בגד חדש ושחור רגילים בדרך כלל להקפיד על נקינו, ולכן אסור לנערו מאבק. אומנם אדם שלא מקפיד על כך, ולא נמנע ללכת עם בגד חדש ושחור כשהוא מלוכלך באבק, מותר לו לנערו. אז זאת אומרת שבן אדם שלא מקפיד, אז מותר לו, אין הכינה מלנער. הוא מעיר כנערה, אבל לבן או אדום ושאר בגדים צבעונים, אין רגילים להקפיד על נקיון. בגד שאינו חדש או שאינו שחור, אין רגילים להקפיד על נקיון, לכן מותר לנערו מאבק. אמנם אם ברור שאדם זה מקפיד שלא ללכת עם בגד כזה, כשהוא מאובק, אסור לו לנערו. אף בגד שכיפשו אותו או שהשתמשו בו כמה פעמים, כל עוד שנראה בו חידושו, הכוונה הוא עדיין נראה חדש, עדיין נחשבו לבגד חדש, שבדרך כלל רגילים להקפיד על נקיונו, ואסור לנערו מאבק. כהן ואין הדבר ברור עד איזה שלב הבגד עדיין נחשב לחדש, על כן המחמיר בכל הבגדים שלא לנערה מאבק תבוא עליו ברכה. והמקל בבגד שאינו חדש, יש לו מי לסמוך. ומכל מקום טוב שינער בשינוי כלאחר יד. זאת אומרת, מכיוון שאנחנו לא יודעים מה זה ההגדרה של חדש, או מה זה לא נקרא הגדרה של חדש. אמנם, אם הוא מקפיד על נקיונו של הבגד, אסור לנערו אפילו בבגד שאינו חדש. כך מביא בבאר ההלכה. מותר לומר לנוכי שינער את הבגד האבק שעליו אפילו בבגד חדש ושחור, כי יש לסמוך בעניין זה על דעת המקילים, ובפרט שפעמים יש בזה משום כבוד הבריות. לכתחילה טוב להיזהר בשבת להניח בגדיו וכובעו במקום משומר, כדי שלא יפלו ויתלכלכו על ידי אבק, ויבוא לידי חילול שבת בר מינן. אף באופנים שמותר לנער בגד מאבק שעליו, כל זה רק שאינו עושה פעולה ממשית של צחצוח אל הניעור באלמה. אבל אם משפשף את הבגד להסיר ממנו האבק כדי להפותו, אסור בכל עניין. אז זאת אומרת, אם הוא עושה את זה ממש, לדוגמה, עם מברשת, זה ודאי שעשו. כמו הניעור מותר, הניעור המותר הוא רק בידו, אבל להסיר האבק מברשת אסור בכל עניין. ומברשת אסור גם כשהיא עשויה מסערות או מחומר אחר שאינו נשבר בשעת ההברשה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.